שלום לכולם, היום זה יהיה סרטון קצר של רובלוקס. אני מכין פה לוט שבטובוס עם חבר בשם איתי. שלום. זה קשה ממש. אני אומר שווה ונשתן הולכים קדימה. 3, 4, ו... עצרת, למה אתה רוצה? צריך ללכת קדימה בלי לעצור. 3, 2, 1 ו... עבד. אוקיי, לא לקנות, אסור לקנות. ריינבו. אני כרגע עם סקין אחר, יש לי סקין יותר טוב, אני פשוט משתמש אחר. כי אני כרגע לא בבית. גול! אל תקנה, 8 מיליון על ההתחלה, אוקיי, בוא נבקש שני. ספרי. נו! אם זה לא פוגע עליו. הנה. לא! זה חייב לפגוע. אי אפשר לשחק על זה, שחק במסלול, הנה! לא, אחי. לא מאמין לכם. לא מאמין לכם. זה רגיל, אחי. תקנה. ומה זה יעזור אבל? זה רק במסלול. קנה את זה. אוקיי, זה היה השיקלטרה שלנו. זה נראה לי בסדר. טוב, 8. זה לא פיוזים. בוא נראה לך את הבייס של איתי כבר, אם אנחנו כבר בסרטון. יש לו שתי כאלה, סרטון. 2, 20, זה 11, 4, תקרינה. למה יש לו עוד אחד כזה? סבתא. לא שקלטרו של סרטון 35, 38, 175 די.ג'יי פנדה דיוויין. ויש לו נוקלארו דינוזאורו 172, זה הכי טוב שלו. נוקלארו דינוסאורו. גונב לך. שייתן לי נבהות. גונב לו. צ'ט, אני גונב לו, צ'ט. גונב לו. לא, גונב לי אחורה. לא. איזה באסה. אוקיי, זה היה הסרטון. יאללה ביי.